שלום, אני שלמה שטרן, מחבר הספר מדריך הקפה. היום אני אציג לכם את המכונה ECM צ'ליני, מכונה עם ראש E61. אני אבהיר מה קורה פה ואני אציג איך עושים אספרסו נכון. קודם כל, המכונה עצמה יש לה ראש E61. ראש E61 זה הראש הזה שהוא מאפשר למים לזרום דרכו, כלומר המים עוברים בצורה של תרמוסיפון, כלומר המים חמים עולים למעלה, מסתובבים דרך הראש, ממשיכים חזרה, וכל הזמן יש פה מים שמחממים את הראש. הוא מאוד חם, לא מומלץ לגעת בחלק הזה. מצד שני, למכונה יש צינור הקצפה שנותן קצף חזק מאוד, ובצד השני יש לנו יציאה לתי, מים חמים רותחים, לתי, דברים כאלה, מי שמעוניין. הפעלת המערכת נעשית על ידי הידית הזו, ולפני שאנחנו מתחילים אנחנו חייבים לקחת, לנקות את הראש מצד אחד ולעשות מה שנקרא שחרור מוקדם של מים או שטיפה מוקדמת. זאת מכיוון שהמכונה יש לה ראש, יש לה דוד שנקרא מחליף חום. המחליף חום בדרך כלל הטמפרטורה עולה קצת מעל 95 מעלות ורצוי לשחרר מים כדי לייצב את הטמפרטורה לסביבות ה-92 מעלות. יש פה שעון לחץ שמראה את הלחץ בתוך הדוד, הוא לא מראה את לחץ המשאבה של 10 אטמוספרות אלא מראה את הלחץ בתוך הדוד. יש לנו מכל מים ענק פה מאחורה של 3 ליטר, אני לא אוציא אותו כרגע. והדבר הנוסף, המשטח, משטח חימום הכוסות. דבר ראשון שאני אעשה, אני כמובן אשחרר שוב מים, וזאת כדי לשטוף את הפורטה פילטר. אני אשטוף את הפורטה פילטר ואני אחזור עם קפה טחון. אוקיי, אחרי שאני שטפתי את הפורטה פילטר, עכשיו אני מנגב אותו. חייבים לנגב אותו היטב כדי שהוא ייבש ולא יהיו בו שום שאריות, אפשר לראות שהוא נקי. עכשיו אני מתחיל לטחון את הקפה. עכשיו, אחרי שטחנתי את הקפה, אני מכניס אותו פנימה, אני מכין שני כוסות, הכוס הזו קצת רטובה, אני נגב אותה, מתרטבת מהעדים שיוצאים מהמכונה, ואני אכניס שני כוסות חמים, הכוסות מאוד חמים, היו על המשטח, ואני אכין אספרסו. אפשר לראות את הזרימה של האספרסו. אפשר לראות את הקרמה. נראה קרמה עשירה, יפה, עם טייגר סקין, מה שנקרא, חברבורות נמר, עדינות, ממש יפה. ועכשיו, לאחר שהכנו אספרסו, אנחנו צריכים לראות גם האם אנחנו נראה את שארית הקפה, ששארית הקפה יצא טוב. כדי לעשות את זה, אני אקח ברשותכם אני לא אעשה את זה על המשטח, על הקופסת ריקון, יש לי פה קופסת ריקון, אני לא אעשה את זה על הקופסת ריקון. אני אקח את הידית הזו, אני אניח אותה פה ואני אתן מכה עם אתם תראו את השארית, אני אתן פה מכה ומה שאני מקבל, אני מקבל עוגיה, עוגיה יפה מאוד. זהו,